פרופסור אליאס דובי, יקיר העיר חיפה לשנת תשע"ח 2018. פרופסור אליאס דובי הוא יליד 1951. ילדותו ונעוריו עברו בבית הוריו ברחוב קיסריה, שלימים ייקרא על שם אביו, תאופיק דובי, מנהיג המפלגה הקומוניסטית הישראלית וחבר הכנסת מטעמה במשך 41 שנים, יקיר חיפה, שנפטר בשנת 2011. אמו של אליאס, אולגה תומה דובי, הייתה גננת לדורות של ילדים שזוכרים אותה כדודה אולגה והגן של אולגה. בבית הוריו ספג את האמונה שאחוות עמים וחיים משותפים ושווים בין כל בני האדם הם ערך יסוד עליון. גדל לאהוב את חיפה אהבה בלא גבולות, והוא גאה מאוד להיות בן העיר המסמלת ערך דו-קיום בין יהודים לערבים, ערך שהוא מאמין בו בלא סייג. בסיום לימודיו בבית הספר האורתודוקסי הערבי בחיפה, נסע ללנינגרד שבברית המועצות, ובה למד רפואה. ב-1976 התחיל את עבודתו בבית החולים בני ציון בחיפה, שבו התמחה ברפואה פנימית. בשנת 1988 סיים התמחות שנייה באלרגיה ובאימונולוגיה קלינית. בהמשך, עם שובו מתקופות השתלמויות בתחומים שונים באימונולוגיה ובאלרגיה בלונדון ובניו יורק, התמנה למנהל המכון לאלרגיה ולאימונולוגיה קלינית בבני ציון. נוסף על היותו רופא פעיל, עסק במחקר ופרסם עבודות מדעיות רבות בתחום המחלות האוטואימוניות. כמו כן מילא תפקידים מגוונים בפקולטה לרפואה של הטכניון, ראש ועדת קבלה של סטודנטים חדשים לפקולטה לרפואה, עריכת בחינות למתמחים והנחיית סטודנטים לתארים גבוהים. פרופסור אליאס דובי מוזמן להשתתף בכנסים מדעיים בינלאומיים, ובהם הוא מרצה בנושאים הקשורים במחלות אוטואימוניות. מארגן כנסים בינלאומיים בחיפה, שבהם משתתפים עשרות רופאים ומדענים מארצות שונות, שנוסף על קשרי מדע עימם, הם נחשפים לעיר חיפה ולהיסטוריה המרתקת שלה. על הפעילות הזאת הועלה לדרגת פרופסור מן המניין. נוסף על פעילותו האקדמית במרכז הרפואי בני ציון ובפקולטה לרפואה, ב-1987 התמנה למנהל הרפואי של בית החולים האיטלקי בחיפה. פרט לעבודה ניהולית לקידום בית החולים, הוא מקדיש זמן רב לפיתוח שירותים ייחודיים, כשירותי שיקום ועזרה לחולים קרוניים, ודואג ללוות אותם ואת משפחותיהם בזמנים הקשים בחייהם, כשהם זקוקים לתמיכה אנושית. פרופסור אליאס דובי פעיל בקידום הרעיון של בית הספר הדו-לשוני בחיפה, מתוך אמונה שאין דרך טובה יותר לקידום הדו-קיום. פרופסור אליאס דובי נשוי לגילה, אב לדנית ולדנה, וסב לאדם, אלמה, עידו, יואב ויולי. על אלה ועוד מוענק לפרופסור אליאס דובי עיטור יקיר חיפה לשנת תשע"ח 2018.